של הציפור. אוקיי, אז בסדר? כן. אחרי ההבדלה המתקה זה בגימטריה נצרות. זאת אומרת, בלי הסוד הזה אתה לא יכול להתחיל לברר את השקרים שיש בעולם. איך אתה מברר את השקרים שיש בעולם? אתה מגלה איך באופן מופלא הם אמת. לכן זה נקרא שקר החן. לכן נוח היה בן שקר שנים כשהוא נכנס לתיבה. ולכן התורה של העולם הזה היא הבל לפני תורתו של משיח. הבל היופי, יש יופי שזה אמת ויש חן שזה שקר. יש הבל ויש קין, אז אנחנו עוסקים בתורת קין. כן, תסביר, למה בתורת קין? קין זה בגימטריה כסף. יש שתי משפחות בעולם, יש משפחה של דתיים ויש משפחה של מיליארדרים. יש שני סוגי נשמות. קין זה נשמע כמו קניין גם. לשון קניין, כן. כן. אז יש אלה שמחדשים. הם לא בטלים למי שמעליהם, למי שבא לפניהם. הם חדשים. הוא נולד ראשון. אז הם אלה שיוצרים את האומנות, את המדע, ויש את החבר'ה של הבל שהם אז אוכל לקרוא בשם השם. הם המציאו את הדתות, את החוכמה. אוקיי? שני חוכמה במספר סידורי זה בגימטריה הבל. קין, כפי שאמרנו, זה בגימטריה כסף. אוקיי, אז יש שני סוגי נשמות בעולם. אחד שהוא ראשוני, שהוא בכור, יהיה לו קשה לקבל הוראות ממישהו אחר. יהיה לו קשה להתבטא למישהו אחר. כי הוא העניין. הוא חדש. הוא לא שומר מסורת. הוא יוצר מסורת חדשה. השאלה אם זה בקדושה משהו יוצר חדש או לא. זה כל השאלה. הנחש הוא בר הבוכרה, הוא הבכור. נחש במספר סידורי זה גימטריה קין במספר סידורי, זה גימטריה עשיו במספר סידורי, זה גימטריה ראובן במספר סידורי. כל הבכורות. אז אם הקדוש ברוך הוא יחליט שהם הבכורות דווקא, משורש קין, הוא יודע מה שהוא עושה. אבל כמובן, ברגע שאתה ראשון, כלומר אתה עצמי, אתה לא פנימי שמתבטל לרבי, אלא אתה עצמי, אתה בעצמך רבי. השאלה אם זה רבי טוב או רבי לא טוב. אז בקלות ניתן ליפול לסטרא אחרא ברגע שאתה איגו, אנוכי. עשיו כתוב אנוכי פעמים בתורה. 81 פעמים כתוב בתורה עשיו. אנוכי 81. זה המורכב החן. בסדרת המספרים המורכבים, החל מאחד, אחד זה ראשוני, אבל המורכב הראשון זה יהיה 4. אז המורכב ה-58, אכן זה 81. כתוב אברהם 151 פעמים. אברהם. זה עשיו.